Don't be afraid to care. Leave, don't leave me. Look around, choose your own ground. The longer you live, the higher you fly. Smiles you'll give and tears you'll cry. And all you touch and all you see is all your life will ever be. Run, rabbit, run. Dig that hole, forget the sun. When at last the work is done, down's it down, it's time to dig another one. On you live, how you fly, but only if you ride the tide, balanced on the biggest wave, race towards an early grave. הקשבנו לשיר, ראינו את עצמנו. מה גילינו על עצמנו? בין השאר, על פני השטח, הייתה מובן מאליו. כל כך הרבה דברים מפרידים בינינו. גיל, גובה, מגדר, בגדים, צבע עיניים, שיער, אם יש. יש דברים סמויים יותר מן העין, שמפרידים גם הם בינינו. שפה, דת, לאום, אזרחות, מקצוע, השכלה. אבל דבר אחד גדול משותף לכולנו. והדבר הגדול הזה הוא דבר שכמעט תמיד סמוי מעין. ולעיתים קרובות גם נסתר מבינתנו. אתם כבר מנחשים. כולנו נושמים. כולנו שואפים ונושפים. זה מאחד את כולנו. כבני אדם, כחיות. אבל למה? למה לנשום? התשובה המובנת מאליה, ואתם לא זקוקים למישהו ממדע המדינה להגיד לכם אותה, אבולוציה, הצו האבולוציוני. אנחנו נושמים כי זה מה שהגן האנוכי אומר לנו לעשות. הוא אומר לנו לשרוד, והוא אומר לנו להתרבות, ואנחנו מצייתים. לחיות, כמו כל החיות. וזו רק שאלה אחת, למה לנשום? מה ביחס לאיך? איך לנשום? איך לחיות? כאן פינק פלויד מציעים לנו לפחות שתי תשובות. בבית הראשון של השיר הראשון באלבום, הם מבקשים איתנו, מפצירים, כמעט מתחננים, לנשום, לנשום עמוק. למלא את הריאות, כמעט כמו שנבקש מאישה יולדת, או מהתינוק שלה, שזה אתה הגיח לעולם. אנחנו מבקשים שיהיה אכפת לנו, ושאם הוא יעזוב, השומע, הוא לא ינטוש אותנו, ויבחר את דרכו שלו. תשובה אחת, לאיך לחיות. בבית השני, הפינק פלויד מציעים לנו את התשובה השנייה. מרוץ עכברושים, או מרוץ ארנבים, אם תרצו. ובמרוץ הזה אנחנו לא בוחרים. המטרה איננה לבחור, המטרה היא לחפור עוד חור ועוד חור ועוד חור. שתי דרכים. אבל בשתיהן כך נראה, אם נסתכל על שלהי כל בית, המסקנה קצת עגומה. גם כשאנחנו ננשום עמוק, מה סך כל חיינו? הדברים שאנחנו רואים, הבכי, הצחוק, כמה כבר נספיק? האם זה מספיק? ומה יישאר מכל אלה אחרי לכתנו? ואם נבחר בדרך השנייה, אם נחפור את החורים אחד אחרי השני, מה אז? נבקש להיות אולי הראשונים בגאות שעליה נעלה, ונמצא, כמו שמציעים לנו פינק פלויד, את המוות המהיר. המסקנות העגומות הללו לגבי איך לחיות, מוסיפים שאלה נוספת. לא למה ואיך, אלא
למה? למה לנשום? ואם שאלת הלמה מאחדת אותנו עם החלות, עם החיות, שאלת הלמה, התכלית, מאחדת אותנו כבני אנוש. אנחנו הזן היחיד בטבע שמחפש תשובה לשאלה הזאת. מהי משמעות החיים? מהי משמעות הנשימה שלנו? לפעמים, כך אנחנו מגלים, אנחנו לא מוצאים. ואז לשאלת הלמה, נצרפת שאלה אחת אחרונה, מאוד מטרידה. אם בכלל, האם לנשום? את הטקסט הזה אני מניח שרובכם מכירים, הטקסט של קהלת. הבל הבלים אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל. מה היתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? והמסקנה הקשה, ושנאתי את החיים. ייאוש גדול. ואם אין טעם לחיות את החיים, אולי צריך לשים להם קץ. תחתית החבית, הייאוש האולטימטיבי. אבל מה שאני רוצה להציע לכם, הוא שגם בנקודה הזאת של הייאוש הגמור, התאבדות, לפעמים אנחנו רואים מקור גדול של תקווה. לפני כמה ימים חזרתי ממסע פלאות בפראג. ובין השאר, בכיכר וסלב, ראיתי את האנדרטה לזכרו של יאן פלאח. הוא הצית את עצמו שם בכיכר, לא רק כמחאה על הפלישה הסובייטית לפראג, שרוצצה את האביב של פראג, אלא גם כמחאה על האדישות של בני עמו שלו. בצד האנדרטה שלו מצאתי אנדרטה נוספת, שמו של יאן וויצ'יץ', ושם אין מנשר פוליטי, מכתב שהוא הותיר לבני משפחתו. לא ייאוש, אולי נואשות, אבל תקווה נואשת, וזו גם תקווה פוליטית. אינני עושה זאת כי עייפתי מהחיים, הוא כותב להם. להפך, אני עושה זאת כי אני אוהב אותם כל כך. אני תקווה שהמעשה שלי יהפוך את החיים לטובים יותר. גם ברגע הייאוש הזה, אנחנו מוצאים את התקווה. ורק לפני שנים אחדות, באזורנו, במזרח התיכון, מוחמד בועזיזי, מצית את עצמו ומבעיר את האזור כולו. מפיח באנשים את התקווה, אולי חסרת התוחלת, אבל התקווה שאפשר לשנות, אפשר לבוא ביחד כדי לנסות ולחלל שינוי. לפעמים זה עובד, לפעמים זה לא, כמו המקרה של משה סלימן, שהצית את עצמו בניסיון לעורר מחדש את המחאה החברתית, זה לא ממש עבד. התאבדויות היא תופעה פוליטית, לא רק שמדובר בהתאבדויות של בודדים על רקע פוליטי. התופעה עצמה של התאבדויות, שאנחנו ממעטים לדבר עליה, במדעי המדינה, במדעי החברה, היא עצומה. ספריות שלמות הוקדשו לשאלת המלחמה. אני צריך לדעת, אני מלמד מבוא ליחסים אינלאומיים. אבל יותר אנשים נוטלים את חייהם בעולמנו היום, מאשר אלה שמתים במלחמות, כפועל יוצא של רצח, באסונות טבע. אנחנו צריכים לחשוב על השאלה הזאת. פילוסוף אחד שחשב עליה לעומק הוא אלבר קאמי. הוא הלך עד הקצה. ישנה רק שאלה פילוסופית רצינית אחת, הוא אמר. התאבדות, לשפוט אם ראוי לחיות. ואני מחרה מחזיק אחריו. זו שאלה מכרעת. אלא לשאלת האם ראוי לחיות, לשמה אנחנו חיים, למה לחיות, אני אוסיף עוד שתי שאלות. למה ליצור חיים? למה להביא ילדים לעולם? ובעד מה, בעבור מה, נכון להרוג ולהרג? לא רק why breed, אלא why breed and why bleed. אלה שאלות קשות, קשה להתמודד איתן. ולעיתים קרובות אנחנו בורחים מהאימה הגדולה שבשאלות הללו לעבר הפחדים הקטנים, היומיומיים שלנו. למשל, פחד שלי, פחד גבהים. ואני זוכר את הפעם הראשונה, בטיול שנתי למצדה, בגיל בר מצווה. זה פחד שמלווה אותי מאז, אבל רק שנים ארוכות לאחר מכן הבנתי שהפחד הזה לפעמים מטשטש את האימה הגדולה. כי בצד הפחד מפני הנפילה ניצבת האימה מפני אפשרות הקפיצה. והיא אחד מהדברים שמייחדים אותנו כבני אדם. אבל לעת עתה כולנו בחיים. למה? למה? בדרך אחת להתמודד עם השאלה הזאת, אנחנו יכולים למצוא בדברים שאמר משה לבני עמו, רגע לפני שגם הוא הולך.
ובחרת בחיים למען תחיה. זה נשמע מוזר, נשמע תאוטולוגי, טיעון מעגלי. לא כך, אני מבקש לטעון. למען תחיה, למען תחיה באמת. כדי שנחיה באמת ובתמים, עלינו לבחור בחיים. כלומר, להיות מודעים לעובדה שהחיים שלנו הם בחירה. כולנו מכירים את המכתם הידוע של רנה דקארט, אני חושב משמע אני קיים. אבל זהו טיעון לוגי, אמפירי. זה טיעון של דיני ראיות. זהו לא טיעון על טעם הקיום האנושי. ובנוסף לטיעון הזה של דקארט, אני רוצה להציע מכתם אחר. כל עוד אני נושם, אני מקווה. ולכן אני קיים. כל עוד אני נושם במובן הזה שאני מודע לכך שכל נשימה שלי היא בחירה. כל אימת שאני שואף, אני מכריז בצורה אילמת על רצוני להמשיך לחיות, ואני צריך לחפש הצדקה למהלך הזה. כל עוד אני נשאר נאמן לחופש הזה, לחופש האנושי, הייחודי כל כך לנו, כבני אדם, יש תקווה. יש תקווה לשינוי אישי, יש תקווה לשינוי ציבורי. והתקווה הזאת היא שיוצרת את המנוע הגדול, המנוע שמעניק תכלית לקיומנו. יש לכך גם ביטויים מעשיים, פרקטיים כמעט. אולי הבחור כל כך פרקטי אולי, אבל המשפט הזה מצביע לבית אחד. אם יש לך למה בחיים, אמר לנו ניטשה, תוכל להתמודד עם כמעט כל איך. נשמע מנותק מהפוליטיקה? תחשבו על אחד העם, מראשוני הציונים. הרגש הלאומי, הוא אומר לנו, היא סיבת קיומנו. אבל ליבנו, המלא כעס ומחובים, אינו מוצא מרגוע בידיעת הסיבה בלבד, הוא מבקש גם תכלית לקיומנו. ובמחקרים שלי על הציונות, זה היה מאלף לראות עד כמה ניסינו, השתדלנו, להפוך את הקיום הפוליטי, החברתי, הקולקטיבי הזה, לא רק למען הישרדות ותו לא, אלא כזה שיש לו תכלית, טעם, לגיטימציה. לא רק לעשות דה-לגיטימציה לאלה שמבקרים אותנו. לתפוס את צדקת הציונות כמסקנה אפשרית, לא כנקודת מוצא. המהלך הזה מסרטט פוליטיקה מסוג אחר. כשאנחנו מלמדים אצלנו בחוג פוליטיקה, אנחנו מתחילים בהגדרת הפוליטיקה לעתים מזומנות. מהי פוליטיקה? מילה אחת, עוצמה. המרדף אחר עוצמה במרחב הפוליטי. טוב, מה זאת עוצמה? ובכן, שליטה, בראש ובראשונה. היכולת לכפות את רצונך למרות התנגדות. כך אנחנו מלמדים סטודנטים שבאים למדעי המדינה. אבל אם זו ההגדרה של פוליטיקה, למה שלא נחקור להקה של זאבים? זה גם מה שהם עושים, מבקשים עוצמה, נאבקים על שליטה. זה לא האנושי באדם. זה לא מה שמייחד אותנו כבני אדם. אז בואו נפנה לזאבים אחרים. המשל הזה, אינדיאני זקן שמספר לבנו על שני זאבים שנאבקים בנפשו של האדם. האחד הוא אומר לו, הוא זאב הרוע, הכעס, הכאב, התסכול, העצב, העלבון, חוסר הערכה העצמית. הזאב האחר הוא אהבה, החמלה, החיוך, התמיכה, הצחוק, החיבה, התקווה. הנכד שואל אותו, איזה זאב מנצח? ועונה לו הסב, זה שאתה מאכיל. זו הבחירה שלנו בסופו של דבר. הבחירה שלנו לבוא ולהתייצב מול הבחירות הגורליות של חיינו. ולהחליט אם אנחנו פונים לכאן או לכאן. פוליטיקה לא רק כמאבק על עוצמה, אלא גם כבחירה אזרחית, שתמיד נתונה לנו. מהן ההשלכות? חשבו למשל על מחשבה פוליטית. אנחנו מכירים את המכתם הליברלי, הכרזת העצמאות. הזכויות המקודשות, הטבעיות, לחיים, חירות והמרדף אחר העושר. אבל זכויות פוליטיות אינן מקודשות, הן לא טבעיות. הטבע לא נותן זכויות פוליטיות. אלה מעשי ידי אדם. והיסודות הללו אינם ייחודיים לאדם. גם חיות, גם הן מבקשות להיות שמחות. קשה אולי, אבל מבעד הזווית האקזיסטנציאליסטית אנחנו נדגיש את אותם היבטים שייחודיים לבני אנוש. לא חיים, חירות והמרדף אחר העושר, אלא גם מוות, חופש והחיפוש אחר משמעות.
מוות, כי כן, אנחנו היחידים בטבע שמודעים לעובדת היותנו בני תמותה. היחידים שיכולים לבחור, לחיות או לא לחיות. היחידים בעלי תחושת הבחירה. היחידים שמבקשים משמעות לחייהם. אנחנו צריכים לטפח את היסודות הללו בעיניי. את היסודות שהופכים אותנו לבני אנוש. דוגמה נוספת, פוליטית. פריס חיה, זאת הכותרת של המאמר הזה שכתב ז'אן פול סארט. מתי? לאחר השחרור של פריס, של צרפת, מעול הכיבוש הנאצי. הכותרת הולמת לגמרי. אבל תסתכלו לרגע במשפט הראשון. מעולם לא היינו כה חופשיים כפי שהיינו תחת הכיבוש הגרמני. מגוחך, נכון? אבל בואו נראה למה סארט התכוון. בכל רגע חיינו אטום את משמעות הביטוי הבנאלי, כל בני אדם בני תמותה, והבחירה שביצע כל אחד מאיתנו לגבי חייו הייתה אותנטית, כי ככל שהבחירה נעשתה בצילו של המוות, כך התחברה הנוסחה. מוטב למות ולא... מה שהכיבוש הנאצי הוכיח לסארט ולצרפתים אחרים, הוא שבכל רגע נתון אתה צריך לבחור את דרכך. האם לשתף פעולה במקרה הזה? או לפעול כנגד. הבחירה נתונה לנו תמיד. אנחנו מדברים על הצד האפל של הירח, ואולי מתאים בהקשר הזה לדבר לרגע, רגע מסכם, על יהושע בן נון, שמורה לאלוהים לדאוג לו מטאפיזית, שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. זוכרים? כשיהושע מסכם את הסיפור שלו, הזכרנו קודם את משה, הוא מדבר על רעיון הבחירה. הוא מדבר על רעיון הבחירה. אבל אצל יהושע אנחנו לא עם נבחר. אצל יהושע אנחנו עם בוחר. הוא אומר לבני ישראל, אתם לא יודעים במה אתם מסתבכים כאן. אתם לא באמת רוצים את זה. והם אומרים לו, לא, לא, לא. אנחנו בוחרים בכך. ויהושע מבהיר להם, תזכרו את זה. אתם בחרתם. אתם לא עם נבחר, אתם עם בוחר. אני מאמין שכל עוד אנחנו נישאר נאמנים לרעיון החופש האנושי ולפרקטיקה שלו, לקבלת האחריות בסופו של דבר, כל עוד נשמור אמונים לרעיון הזה, עוד לא עבדה תקוותנו. תודה רבה.